שלום חברים, היום נלמד על אי שוויונים, מערכת או ומערכת גם. בדרך כלל לומדים את זה בכיתות י'. לפני שנתחיל, יירשמו אליי לערוץ לסרטונים נוספים. פתיח ומתחילים. נתחיל במערכת או, אני קורא לה all מהסיבה שתכף אנחנו נראה. אנחנו נתחיל לפתור את שני אי השוויונים שאתם רואים פה על המסך. 3x פלוס 4 קטן שווה ל-10, אנחנו נתייחס כמו אל משוואה רגילה. נעביר את ה-4 לצד ימין, נקבל ש-3x קטן שווה ל-6, נחלק ב-3 על מנת לבודד את ה-x ונקבל ש-x קטן שווה ל-2. זה הפתרון של אי השוויון הראשון. אנחנו נצטרך להזין את זה בציר המספרים שלמטה. את הערכים אנחנו נרשום מהקטן לגדול בצורה הזאת. אם ניקח את הערך 2, אנחנו יודעים שצריך את כל ה-x'ים הקטנים ושווים ל-2, כלומר כל אלה. מאחר והם גם שווים, אני אצבע את הנקודה שמעל 2, כי היא נכללת באי השוויון. נעבור לאי השוויון השני. 2x גדול מ-x פלוס 1, נעביר את ה-x אגף, ואקבל ש-x גדול מ-1. זהו פתרון האי שוויון השני. ארשום את 1 פה, ומאחר ועליי לרשום את כל הערכים הגדולים מ-1, אסמן זאת ככה. בגלל ש-1 לא נחשב, אני אשאיר עיגול ריק כדי לסמן זאת. וכעת עליי להתייחס למערכת או. כשאומרים או, הם מתכוונים לעול, לכל הערכים שהם מוכללים גם באי שוויון הראשון וגם בשני במקרה הזה. כלומר, במערכת או אני אצטרך את כל התחומים ביחד. כלומר, גם את x קטן שווה ל-2 ואת x גדול מ-1. את כל הערכים משניהם. אם אני מסתכל מלמעלה, כל הערכים האלה למעשה נצבעים לי. אפילו פה הנקודה נצבעת בגלל התחום הזה. לכן הפתרון למערכת המשוואות הזו היא לכל x. כי כל x אפשר להציב או פה או פה. נעבור למערכת וגם. אני קורא לה וגג, תכף תבינו גם למה. נתחיל בפתרון אותם אי השוויונים, כדי שתראו את ההבדל בתחום הסופי. אז בראשון קיבלנו מקודם ש-x קטן שווה ל-2, ובצד ימין x גדול מ-1. אני אסמן אותם גם פה, 1 ו-2. ה-x'ים הקטנים ושווים ל-2 אלו הם, אל תשכחו את הנקודה הצבועה ב-2 שמכילה אותה, ופה תהיה לי נקודה ריקה שלא מכילה את 1, אבל את כל הערכים הגדולים מ-1 כן נכללים. כעת אני אתייחס לבקשה של מערכת וגם. אני קורא לזה וגג, כי אני מסתכל על הגגות המשותפים. אני רואה שפה יש לי גג משותף עם זה, חוץ מהנקודה הזאת. ולכן אפשר להגיד שכל הערכים מ-1 עד ל-2, כולל 2, יהיו מתאימים למערכת. כלומר, x גדול מ-1, אבל לא שווה לו, בגלל הנקודה הריקה, ו-x קטן שווה ל-2. 2 גם שייך, מאחר והנקודה פה צבועה. אז שימו לב להבדל. מערכת או זה all, זה כל הערכים שאנחנו רואים בציר. מערכת וגם, אנחנו מסתכלים אך ורק על הגגות המשותפים, כמו במקרה הזה. בואו נעשה תרגיל קטן. מערכת וגם, כאשר היא רשומה בצורה משולבת. שימו לב, 23 קטן מ-4x פלוס 7 וקטן מ-39. במקרה כזה, אתם תתקלו בזה גם בבחנים או במבחנים. בספרים בטוח תתקלו. אנחנו מפרידים את זה לשני אי שוויונים. 23 קטן מ-4x פלוס 7 ו-4x פלוס 7 קטן מ-39. כך יותר נוח לגשת לתרגיל. וכעת נפתור.
בצד שמאל, אם אני אעביר את ה7 אגף, אקבל ש4x גדול מ-16 ו-x, כאן אנחנו נחלק ב-4, x גדול מ-4. תכף אני אצייר זאת בציר מספרים, נעבור לשני. את ה7 אני אעביר לאגף השני ואקבל ש4x קטן מ-32 ולכן x קטן מ-8. בואו נזין זאת בציר המספרים. נרשום את 4 פה ואת 8 פה. הם ביקשו את כל הערכים הגדולים מ-4, לא כולל 4, ולכן נשאיר נקודה ריקה וכל הערכים הגדולים. וכאשר x קטן מ-8, כמובן לא כולל 8, אז הנקודה תהיה ריקה, וכל הערכים הקטנים. כעת, מאחר ומדובר במערכת וגם, שקראתי לה וגג, אנחנו נחפש את הגג המשותף. הגג המשותף הוא מכאן עד לכאן, כמו שאתם רואים, אבל לא כולל את נקודות הקצה 4 ו-8. ולכן התחום המשותף הוא x גדול מ-4 אך לא שווה לו, וקטן מ-8 וגם לא שווה לו. הבנתם? בואו נמשיך לתרגיל הבא. כעת נראה מערכת O. בצד שמאל אני אעביר את ה9x ימינה, ואקבל ש5 קטן מ10x פלוס 35, אעביר את 35 שמאלה ואקבל שמינוס 30 קטן מ10x. לאחר שאצמצם ב10 אקבל ש-x גדול ממינוס 3. תכף אזין זאת על ציר המספרים, אבל קודם נתחיל לפתור את אי השוויון השני. נתחיל בפתיחת הסוגריים, 4x פלוס 4 פלוס 8 קטן מ-4x, שימו לב שה-6x והמינוס 2x מצטמצמים, פלוס 12. כעת אעביר אגפים, אבל מה קורה? ה-4x מצטמצם לי משני האגפים, ופה יש לי 12 קטן מ-12. זה מה שנשאר. מתי 12 קטן מ-12? אף פעם, ולכן אין פתרון לאי שוויון הזה. כלומר, אני ארשום אף x, או שאני ארשום את הסימן הזה שנקרא קבוצה ריקה. כעת הם ביקשו מערכת O. כלומר, אני צריך עול, את הכל ביחד. אז כאשר x גדול ממינוס 3, זה ייראה לי ככה, עם נקודה ריקה. מהאי שוויון השני, אין לי שום x, אז לכן אני לא אתייחס אליו. ומאחר ואנחנו צריכים את כל מה שאנחנו רואים על ציר המספרים, זה רק אי השוויון הראשון. ולכן x גדול ממינוס 3. זו התשובה הסופית. נעבור כעת לתרגיל המשלב גם מערכת O וגם מערכת וגם. נתחיל במערכות ה-O משני הצדדים. את הראשונה אני אזין על ציר המספרים, כאשר נקודות העניין זה 10 ו-18. x גדול מ-10 ייראה לי עם נקודה ריקה ככה, ו-x קטן מ-18 גם נקודה ריקה ייראה לי ככה. אם אנחנו צריכים לעשות מערכת O, אנחנו נכיל את כל הנקודות המוכלות כאן. שימו לב שבאזור של 10 ו-18 הם גם מוכלות, כל אחד מהאי שוויון השני. 10 ריקה בראשון, אבל השני עובר מעליה, לכן היא נכללת. 18 ריקה בשני, אבל היא מוכלת באי שוויון הראשון. לענייננו, פתרון המערכת הוא כל x. כי בסופו של דבר, אני רואה שכל הערכים נצבעים. נעבור למערכת השנייה. אצייר שוב את הציר, כאשר יש לי את נקודות העניין 6 ו-15. כל ה-x'ים הקטנים ושווים, לכן אני צובע זאת, ל-6. וכל ה-x'ים הגדולים מ-15, אך לא מכילים אותו. ככה זה ייראה לי. כאשר מדובר במערכת O, אני אסתכל מלמעלה מה מוכל,
וזוהי התוצאה הסופית. במקרה הזה זה גם יהיה השוויונים עצמם, כלומר x קטן שווה ל-6 ו-x גדול מ-15. כעת אני אזין את שלושתם על הציר המרכזי שלמטה. את הראשון, את הכל x, אני אסמן כקו ישר מעל הציר, ואת השני אסמן לפי נקודות העניין 6 ו-15, x קטן שווה ל-6 ו-x גדול מ-15. מאחר וביקשו מערכת וגם, אצטרך להסתכל על הגגות שנוצרו לי. הגגות המשותפים הם מפה, שימו לב, כי זה זה וזה, ופה, כי זה זה וזה. כלומר, הפתרון הסופי הוא שני השוויונים של צד ימין, x קטן שווה ל-6 ו-x גדול מ-15. וזהו הפתרון. אז שימו לב, כשאתם ניגשים למערכת או, תתייחסו לעול, לכל הערכים הנוצרים. במערכת וגם, תסתכלו רק על הגג. נתראה בסרטון הבא. שיהיה לכם אחלה יום.